טוב גם לכם, וגם לילה טוב למאיה שלנו. היי, מה שלומך? טוב, תודה, מה שלומכם? אנחנו בסדר. בואו נפתח את התוכנית יונתן עם שני אורחים מכובדים שהגיעו אלינו הערב, בעיקר בגלל הרגע הנפלא הזה. והנה, זה נגמר. אחרי 20 שנה, הפועל רמת גן חוזרת לליגת העל. שמחה גדולה כאן במכתש. יפה, שלום ירון קוריס, הבעלים של הפועל רמת גן. שלום יובל נעים, המאמן הנערץ. ברכות על החזרה לליגת העל. תשמעו, אתם התשובה האולטימטיבית לכל אוהדי קבוצות שמוצאים את עצמם לפתע בשקיעה, במצב של דיכאון, בייאוש, בליגה נמוכה. אתה מדבר על עצמך בעצם. כן, אני. אחרי 20 שנה אפשר גם להצליח, אחרי 20 שנות כישלון וייאוש. למרות שגם הם לקחו גביע באמצע, זה לא כל כך תופס. אבל כל הכבוד, והשמחה גם הייתה קצת מאופקת בסוף. לא? היא עדיין מאופקת. מאופקת? לא. פשוט זה התבשל כנראה לאורך זמן. לא, אני חושב שהשמחה הייתה שמחה אמיתית. צריך להבין שאנחנו עבדנו קשה מאוד השנה בשביל לעשות את זה. לפני המשחק היינו בסיטואציה שלא היינו בטוחים שאנחנו נעלה באותו משחק ספציפי, ולכן גם לא תכננו שום דבר מיוחד. רמת השרון כבר השביתה פעמיים שמחות כאלה לפנינו. אבל הקבוצה עלתה כמו שצריך, והיה לי ברור שעם הקהל הגדול הזה אנחנו לא נפסיד. אנחנו נעשה חגיגה גדולה בעוד שבועיים, נגד מכבי הרצליה, אחרי מכבי הרצליה, אנחנו נחגוג בגדול כמו שמגיע. יובל, איך היה להתעורר הבוקר, ככה לראות את השערים של עיתוני הספורט, לא מדברים על ליגת העל, אלא מדברים עליכם, ובצדק. קודם כל זה היה מרשים מאוד, אני זוכר בדיוק שהגעתי להפועל רמת גן לפני 3 שנים, איפה האגודה הזאת הייתה. בליגה הארצית, נזכיר למי ששכח. כן. כשאתה רואה אתמול כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה ברכות, כשאתה משמח כל כך הרבה אנשים, אז טבעי שזה עושה לך טוב. עם היד על הלב, אתה מאמין שהייתם עולים גם במקרה ששתי קבוצות בלבד היו עולות, ולא כמו העונה חצי ליגה בעצם עלתה? זה היה קשה מאוד, כי יש שתי קבוצות פייבוריטיות בשבילי מתחילת השנה, זה הפועל חיפה והפועל באר שבע. אבל אני חושב שאנחנו בין 3 קבוצות הטובות בליגה, ואמרתי את זה גם בתחילת השנה. אני חושב שזה היה מסע קשה מאוד. אני חושב שקבוצות כמו מכבי אחי נצרת, מכבי הרצליה, הפועל כפר סבא, שקבוצות שהשקיעו לא פחות מהפועל רמת גן כסף, בסוף השנה גם לא עלו. אתה קוריס בטוח חושב אחרת, אתה מהמחזור ראשון אמרת אנחנו עולים ודאים. הוא אמר לפני 3 שנים כשהוא לקח את הקבוצה מהארצית, הוא אמר ניפגש בליגת העל. במינוס 9 נקודות. וחשבנו שהוא מטורף. נכון. האמת שגם היום אנחנו חושבים את זה. לא, ברצינות. מה אתה אומר לכל האנשים האלה שחשבו שלקחת באמת סיכון אדיר? אם לא מאמינים, אז לא מגיעים לשום מקום. פה רמת גן בשבילי זה לא לקחת קבוצה ולקנות אותה ולהשתמש בה כאיזה צעצוע או כמכשיר לפרסום. אני מגיל 10 במכתש. פה רמת גן הייתה על הקרשים. החלטנו שאנחנו עושים איזשהו מבצע ומצילים את האגודה הזאת. וצריך לחלום. אני תמיד ידעתי מה הפוטנציאל